אושרי ונרות השבת, כתבה ריקי זקן. אושרי חברי, לן אצלי ביום שישי. אצלי בביתי, ממש לידי, במיטתי. בבוקר ראשון אחרי השבת נפגשנו בגן. כולם שאלו את אושרי, נו, ספר, איך היה? אושרי ענה, איני זוכר דבר מלבד השינה. ביקשו ממני כולם, נו, ספר אתה, איך היה לישון עם אושרי בערב שבת? סיפרתי ועוד איך, איך רצנו בחצר וקראנו יחד בספר. ואכלנו יחד ארוחה מצוינת. לפתע אושרי אמר שהוא נזכר. ביום שישי אושרי היה עייף. שכב, נרדם ושכח מכל הדברים, מלבד דבר אחד שהוא זוכר. אושרי רק זוכר את נרות השבת ואת אורם הנוצץ.